אז אל תורזייה. כי אחות הגדולה ממני בתשע שנים פלוס, אני מברך אותך בהרבה בריאות, שמחה ושנים טובות. אני מעיף מבט לאחור ונזכר שנים רבות אחורה בילדותנו. היו חוויות שאת היית במרכזן עבורי, ואספר אחדות מהן. ליווית אותי, עזרת ותמכת כמו אמא שנייה בכל תחום. ברור, היה ממי ללמוד. אני זוכר שנסעתי לבית ספר תיכון באופניים והרכבת אותי על הרמה כאשר התחלתי את בית ספר יסודי הסמוך. אני זוכר שניגנת במפסנתר שעמד בסלון והיה אושר ואור בעינייך. אהבת את הנגינה וסוגי מנגינות קלאסיות נפלאות שאותן אני זוכר היטב. בתקופה זו של החיים, גיל ההתבגרות, היו לך חברים, פעילויות, משימות, ריקודים, ועוד ואת מלאת אנרגיות. אני זוכר מסיבות, ריקודים סלונים, יש פה כמה שרקדו איתך, שארגנתי יחד עם יצחקי אחינו, מוזיקה נפלאה, המון חברים, שמחה, אוכל, הבית היה מלא חיים. ואותי שלחו לישון, האח הקטן.